קניתם אוטו מחברת ליסינג אך יש ריח סיגריות שלא עוזב? השאלתם את האוטו לחבר לא מתחשב שישן בשרשרת? תליית שקית סוף ריח תחזיר את האוטו לקדמותו, תוך 12 עד 24 שעות. הסוף ריח מתאים לחדר בגודל של 3 מטר רבוע. הסוף ריח יעיל במשך 3 חודשים. יש להשתמש בסוף ריח בהתאם להוראות. במקרים של ריחות חזקים, יש להשתמש ביותר מסוף ריח אחד. את הסוף ריח ניתן למצוא בחנויות המובחרות.